17 באוגוסט 2020. מה לוח המשדרים שלנו כאן בערוץ כנסת היום? בשעה 7:30, ציוצי בוקר, נביא לכם את כל הקטעים הכי חמים ברשת ביממה האחרונה. בשעה 7:45, יניר קוזין מתווח, והפעם עם רפאל אוחיון, פעיל חברתי. בשעה 8, בוקר טוב כנסת, אנחנו נהיה כאן שוב עם כל החדשות והעדכונים של הבוקר הזה. יהיה איתנו השר אלון שוסטר מכחול לבן. בשעה 8:30, היום במשכן, נסקר את הוועדות הכנסת השונות שצפויות להתכנס היום כאן במליאה. בין היתר, ועדת הפנים והסביבה בנושא משבר האקלים, ועדת החינוך, התרבות והספורט בנושא הערכות לפתיחת שנת הלימודים בחינוך הערבי. והוועדה לענייני ביקורת המדינה נדון בנושא בתי אבות, תמונת מצב בתקופת הקורונה. הוועדה לפניות הציבור תדון בנושא פניות, פניות על הגבלות, פניות נושאים בעניין המתנה ארוכה בתחנות בשל הגבלות קורונה. ובשעה 9, ועדות הכנסת, נביא לכם את הוועדות בשידור חי. בשעה 2, פרלמנט צהריים עם מורן אזולאי, כולל רעיון עם שר הבריאות יולי אדלשטיין. בשעה 3, היום בסיעות. בשעה 4, שידור חיים עם להיות הכנסת. בשעה 7 בערב, ציוצי ערב, כל העדכונים וכל הקטעים הכי חמים שהיו בחדשות ברשת במהלך היום הזה. ובשעה 7:30, ערב טוב כנסת, מהדורת חדשות הערב. נסכם את כל החדשות של היום העמוס הזה. ובשעה 8, שחור לבן, אבי בלום ומשה גלסנר מארחים את חבר הכנסת יעקב אשר ומתן כהנא. אז כפי שאתם רואים, יש לנו בהחלט למה, יש לכם בהחלט למה לצפות ביום העמוס הזה. מעברון ומתחילים. שוב בוקר טוב לכם, ציוצי בוקר. אנחנו מתחילים את התוכנית בוקר שלנו כאן בערוץ הכנסת, קצת מה שקורה בעיתונים, אחר כך נמשיך גם מה שקורה ברשתות החברתיות ביממה האחרונה. כמדי בוקר בואו נתחיל עם הכותרת, עם כותרות העיתונים, עיתוני הבוקר, הכותרת הראשית של ידיעות אחרונות. למעשה רוב הכותרות היום זה המיתון. עכשיו אחרי הגל הקורונה, הגל השני, אנחנו מתחילים כבר להרגיש את את האפקט הזה, את ההשפעה גם בכיסים שלנו. מיתון זה הכותרת הראשית, מאמר של סבר פלוצקר, המגפה הכלכלית שפל של 40 שנה, ירידה של 8% תוצר ברבעון, פירושה אובדן הכנסה של 17,500 שקלים למשפחה מחודש ינואר. עם כמעט 900,000 מובטלים, היציאה מהמשבר תהיה קשה, אבל אפשר לשטח את עקומת המיתון. עוד שתי כותרות בידיעות אחרונות, מצד ימין למטה, היי לדובאי. תכף נרחיב עם הכתבה הזאת של שליח ידיעות אחרונות וויינט לדובאי, שמביא לנו את העדכונים, בעיקר באספקט של התיירות. ובצד שמאל, כיתת ברזל, שימו לב, תלמידים שעולים לכיתה א', כולם בוגרי מחזור צוק איתן. איך אומרים, נולדו לתוך המציאות הזאת של אזעקות, של מבצעים, מלחמות, בלוני נפץ, ועכשיו הם מתגייסים לכיתה א'. בואו נמשיך עם הכותרת הראשית של העיתון מעריב. כלכלה בנפילה גם כאן, הכותרת הראשית היא כלכלית. 28%, זה שיעור הצניחה בתוצר הגולמי בחודשים אפריל-יוני בישראל. 40 שנה לא הייתה מכה כזאת. המיתון מעמיק, שימו לב מה, איך זה משפיע עלינו. הישראלים קונים הרבה פחות, והתוצאות הן יותר אבטלה, עוני וייאוש. הממשלה אישרה תוכנית סיוע ונתניהו מנסה להרגיע, יש מקום לאופטימיות. עוד במעריב ובצד ימין למטה, אש משמיים, בלוני התבערה המשיכו להגיע לדרום ולהצית להבות גם לאחר תקיפת צה"ל ברצועת עזה. שניים מהם נחתו בחצרות בתים בבאר שבע ובנתיבות. ובצד שמאל, בולגריה תחילה, תכף גם נרחיב על החלק הזה. טיסה אחת בלבד יצאה אתמול מנתב"ג ועליה כמה עשרות נוסעים. היום תהיה המראה ליוון ומחר לקרואטיה. הטרמינל מתעורר לחיים לאט לאט. רק נספר לכם שהבוקר באמת יצאה טיסה אחת ליוון, אבל כמה ישראלים שהגיעו לטיסה נאלצו להישאר בארץ.
לא יכלו לטוס, כי כנראה משהו מהבדיקות לא היה כל כך תקין שם, או שהם לא עברו את הפרוצדורה המתבקשת, ולכן נאלצו להישאר בארץ. טוב, בואו נמשיך עם הכותרת הראשית של ישראל היום, רעיון של ראש הממשלה נתניהו לישראל היום, מעריך שאחרי האמירויות יבואו עוד מדינות. המאמץ נגד טהרן קירב אלינו את מדינות ערב. נתניהו על ההסכם ההיסטורי, מדינות באזור החלו לראות בישראל בעלת ברית חיונית. על גנץ ואשכנזי, שימו לב מה הוא אומר, לא ידעתי אותם, זאת אומרת לא התקן אותם מראש, כי חששתי שידליפו למקורבים. שני רמטכ"לים לשעבר, שותפיו לקואליציה, לממשלה, כנראה שאין לו ממש אמון בהם. ועל החלת הריבונות הוא אומר, מלכתחילה לא הייתי עושה זאת בלי הסכמת ארצות הברית. שימו לב לכותרת למעלה, כותרת הגג, בכחול, פלסטינים באמירויות בעד ההסכם, ישים קץ לאלימות. בכיר באבו דאבי, אבו מאזן כועס, סימן שאלה, שיחבור לחמאס. עוד כותרות למטה, כמובן ההשפלה של ברצלונה וההשלכות על מסי ועל מאמן ברצלונה שפוטר אמש באופן די צפוי. ורן רזניק מביא סיפור על בית חולים וולפסון, רעיתים במקום ציוד מציל חיים, טענות שכספי תרומות נוצלו למטרות אחרות ולא למה שהן אמורות היו להיות באמת. טוב, בואו נעבור לפרק הכתבות שלנו. אז ככה, שימו לב. בניגוד להסכמי שלום שהיו לנו מדינות ערביות אחרות, כמו מצרים וירדן, הרי דובאי זה סיפור אחר לגמרי. הרבה מאוד ישראלים ששמעו כמובן על ההסכם הזה, כבר מפנטזים על חופשה בדובאי, בעיקר בדובאי, באבו דאבי, אחת מהנסיכויות של האמירויות. אז קודם כל, שימו לב, יש לכם שני עמודים בידיעות אחרונות שמביא יניב חלילי מדובאי, עושה קצת סקירה איך... איך ייראה ענף התיירות ליעד הנחשק הזה. אז תגידו היי לדובאי, האמירות השנייה בגודלה באיחוד היא גן עדן לתייר הישראלי. יש בה הכל, אטרקציות מרהיבות, מסעדות מעולות בכל סגנון אפשרי, שופינג מצוין, חוויה ערבית אותנטית ואפשרויות בילוי לכל תקציב. שתי חברות התעופה הלאומיות של איחוד האמירויות כבר החלו בהכנות לקראת השקת טיסות ישירות, ככל הנראה כבר באוקטובר, זאת אומרת, יש קורונה, אבל עדיין מתחילים להאיץ את הטיסות לדובאי. והמגדל הגבוה בעולם, מטוס בגודל טבעי שעשוי כולו מפרחים, ואתר סקי בתוך קניון, איפה מבקרים, מה אוכלים וכמה הכל זה עולה. זה הסקירה, זה הכפולה הזאת. ושימו לב פה בצד שמאל של הידיעה, חופשת החלומות, הישראלים כבר מתעניינים אם אפשר להזמין טיסות לאבו דאבי ומלונות בדובאי. לא מפתיע כשחופשה באחת הערים היעדים הנחשקים בעולם עולה פחות מחופשה באילת. טוב, בואו נעבור לישראל היום. גם כאן, באותו נושא, שמיים אופטימיים, מנצחים את הקורונה. שימו לב לתמונות האלו מנתב"ג, תמונות ש... איך אומרים? משדה שומם ונטוש ודי עצוב, צריך לומר. בחודשים האחרונים, מתחילים לראות עד עד חזרה לשגרה, וכן הכותרת היא גם שמיים אופטימיים. לאחר כחצי שנה עם ריאת טיסה הראשונה מישראל ליעד שבחזרה ממנו לא יידרשו בבידוד. בולגריה, זו המדינה. מרינה ודוד מתל אביב סיפרו, לקחנו סיכון והזמנו מראש, וירין מחולון, פעמיים נאלצתי לבטל, ועוד מרינה מקרמיאל אומרת, לא היה תור בבדיקות הקורונה. בואו נסיים עם הקריקטורות שלנו. אז ככה, בידיעות אחרונות רואים את המתנחלים די כועסים על בנימין נתניהו בעקבות ההחלטה לוותר על הסיפוח. אז רואים פה את נציגי המתנחלים אומרים לו, אז מה, החלטת לוותר על סיפוח? ונתניהו, כן, בפרפרזה, מה פתאום? אתם זוכרים על האמירה שלו במערכת הבחירות השנייה, על החוק הצרפתי? אז הנה גם למתנחלים עונה באותה מטבע לשון. טוב, בואו נראה במעריב. שימו לב, יונת שלום שחיכינו לה עם השלום עם הפלסטינים, איך אומרים, מחזיקה את הענף בפה, כשמעליה רואים יונה אחרת שאומרת להן, ראיתם איך הבאתי את השלום? והן אומרות לה, היינו צריכים להקפיד יותר בבדיקת הראייה, דגל האמירויות ודגל פלסטין. טוב, בואו נמשיך עם ישראל היום. פה סרטטו את מפת המזרח התיכון החדשה, אחרי שדגל ישראל הגיע גם לאזור של הנסיכות, וזה קצת מאיים על איראן,
שצועקת איי, הנה ישראל גם הגיעה לכאן. טוב, אנחנו סיימנו עם הפרק הזה של הקריקטורות. בואו נמשיך לפרק הציוצים. כל מה שהיה ברשתות, ככה לקט נבחר ממה שהיה ברשתות החברתיות ביממה האחרונה, הסכם השלום. בואו נראה את שר החוץ גבי אשכנזי, שהוא אתמול קיים שיחת טלפון ראשונה עם עמיתו באיחוד האמירויות, והוא מצטט, הוא מצייץ את שר החוץ של הנסיכות, וכותב כך, שוחחתי היום עם שר החוץ של איחוד האמירויות, שייח' עבדאללה בן זאיד, החלטנו יחד על הקמת ערוץ קשר עשיר לקראת החתימה על הסכם הנורמליזציה בין שתי המדינות, וגם קבענו להיפגש בקרוב. אז הנה ידידה חדשה לישראל, ומתחילים כבר לצייץ אחד את השני. גם שר התיירות, אסף זמיר, עשה מעשה דומה וציטט וצייץ, למעשה, בערבית, מסר לאיחוד האמירויות. תכף גם נראה את זה בשפה העברית, כי אני לא קורא כל כך ערבית. אומר, אזרחי האמירויות היקרים, אני נרגש מההסכם בינינו, מצפה ליום בו מטוסים בקו נדבג אבו דאבי יפעלו ויאפשרו לנו לבקר האחד את השני, מחכים כבר לארח אתכם בירושלים, תל אביב, נצרת, אקו, ובעוד מקומות רבים שיש לישראל להציע. טוב, איילת שקד, ימינה, מפלגה שנוסקת בסקרים, 18-19 מנדטים, אבל היום הם באופוזיציה, בהחלט סיבה לתקוף את ראש הממשלה נתניהו. אז היא מעלה את הסרטון של ג'רד קושנר, שאומר במילותיו ככה, יש מדינה פלסטינית, אפילו כולל מפה. מסגד אל-אקצא יפתח לביקור מוסלמים בכל העולם, והפסקת המאמצים לסיפוח. ואז היא כותבת לו, איילת שקד, ראש הממשלה נתניהו, אפשר לראות את מפת החלוקה, וגם חבר שלנו למפלגה, בצלאל סמוטריץ', אלה ציוץ דומה, והוא כותב כך, רוצים את האמת, אל תחפשו אותה אצל נתניהו, האמריקאים מאשרים את מה שכולנו יודעים, ביבי חזר למשוואת אוסלו הארורה של שטחים תמורת שלום. אגב, נתניהו בדיוק אומר הפוך, שיניתי את הפרדיגמה, ואני מביא היום שטחים, שלום תמורת שלום, ולא תמורת שטחים. אז סמוטריץ' ממשיך, הוא הסכים להקמת מדינה פלסטינית ולוויתורים על בסיס מפה, שאותה הוא עדיין מחביא, מה שאפילו קודמיו בשמאל ידעו שאסור לעשות, אפילו באוסלו, לא ימין ולא אמין. בואו נראה את הקטע שגם איילת שקד וגם סמוטריץ' שיתפו אצלם ברשת. President Trump was able to get Israel to agree to a Palestinian state and also to agree to a map and also to agree to a map and also to agree to a map and the reality with the map the areas in the West Bank right now is it's populated by Israelis Israel's controlling the territory and they're not leaving and so the notion here is how do we save the possibility for the Palestinians to have a state of their own טוב, בואו נחזור לאיחוד האמירויות. טל שלב, הכתבת הפוליטית של האתר וואלה, מצאה דבר מעניין בעקבות רעיון של נועה לנדאו, כתבת המדינית של עיתון הארץ, על כך שבעצם הרבה מאוד נשים שותפות לשלטון באיחוד האמירויות, הרבה יותר אפילו מישראל. ואז כותבת טל שלב, קודם כל היא מצטטת את הרעיון שעשתה נועה לנדאו בעיתון הארץ עם בחירה באיחוד האמירויות, שמספרת ששוויון מגדרי חשוב מאוד באיחוד האמירויות, והחוקה מבטיחה שוויון לזכויות לגברים ולנשים. הוכרנו מזמן כשותפות שוות בפיתוח האומה, וזה הוגן לומר שאיחוד האמירויות מובילה בזה באזור. במשרד החוץ שלנו חצי מהעובדים נשים, כולל הצוותים הדיפלומטיים ושליש מהקבינט. והסטל אומרת, מה שלקחתי מהרעיון, יש יותר נשים בממשלה ובמשרד החוץ באמירויות מאשר בישראל. בואו נתקדם עם ראש הממשלה בנימין נתניהו, שמצטט או מעלה כתבה שאלה אהודי ארי, הפרשן לענייני ערבים של חדשות 12, שבעצם מפרגן מאוד לבנימין נתניהו להסכם הזה, והאמת שמה ששלו שלו, מגיפה רגע גם לפרגן לו. וכותב אהודי ארי, זה הזמן לדבר על דוקטרינת נתניהו, האיגוף המדיני לפלסטינים, מניב פירות היסטוריים. פשוט נתניהו לוקח את הכתבה הזאת ומצייץ אותה בחשבון הטוויטר שלו. טוב, אנחנו סיימנו פרק הציוצים, בואו נמשיך. טוב, אנחנו בלא
לציטוט, רוצים להראות לכם כמה סרטונים. אתמול נערכה הפגנה מול ביתה של נשיאת בית המשפט העליון בתל אביב, במחאה על ההחלטה לא להרוס את ביתו של המחבל שרצח את חייל גולני עמית בן יגאל, זיכרונו לברכה. שימו לב, איתי בלומנטל מעלה פה סיפור מעניין מתוך ההפגנה עצמה. הוא כותב כך, ברוך בן יגאל, אביו של לוחם סיירת גולני עמית בן יגאל, זיכרונו לברכה, קוטע קריאות מוות לערבים, במהלך הפגנה הערב בתל אביב נגד החלטת בג"ץ שלא להרוס את בית המחבל. אז בואו נראה את הסרטון שגם מצורף לציוץ הזה. חיל בצה"ל. סליחה, חברים יקרים. מי שעדיין לא יודע מי אני ברוך אבא של עמי. בעצרת הזאת לא יקראו מוות לערבים. מי שלא מוצא חן בעיניו שילך מפה. חד וחלק, פה לא קוראים מוות לערבים. עד משמעי. בהחלט מעורר כבוד. טוב, אנחנו רוצים להמשיך גם עם סרטון שלה אתמול לנתניהו. נתן אתמול כמה וכמה רעיונות לכלי התקשורת בישראל, אם כי נתן את זה רק לעיתונאים שלפחות מזוהים איתו ותומכים בו. הוא גם נתן רעיון לרשת Fox News בארצות הברית. בואו נראה קטע. Look, if you give the Palestinians a veto on peace between Israel and the Arab world, we're never going to have peace with the Arab world, because they're refusing to have any kind of realistic settlement. So I think it's actually not that if we have a breakthrough with the Palestinians, we'll break open to the Arab world. I think it may be the other way around. We have a breakthrough with the Arab states, and the Palestinians will come around in a more realistic way. So I think this is good for peace all around. But I think that I think that it really does begin to change history. It's the third peace agreement that Israel has had with an Arab country, the first peace agreement between Israel and one of the Gulf states, and I think the first peace agreement in which some people call it the Netanyahu Doctrine. It's called peace for peace, and peace through strength. סיימנו ציוצי בוקר, עכשיו יניר קוזין מטווח, אנחנו חוזרים אליכם בשעה 8, המשך צפייה נעימה.